אתמול בבוקר ראיין אפי טריגר בגלץ מקורב לאבו מאזן בשם לטיף דורי, שיסביר את פשר האי בן קל באסיסי שהטיח הרייס בשגריר האמריקני פרידמן. כך זה נשמע. איבן קלב זה דבר מקובל? זה לא כללה בערבי? קלב אצל ערבי, או לא רק אצל ערבי, זה חיית מחמד שמתייחסים אליה באופן חיובי בדרך כלל. כלומר, בן כלב זה מחמאה בית? לא הייתי אומר מחמאה, אבל זה גם לא ההפך. זה לא צריך להגזים בביטויים האלה. זהו, עברו הלאה. המרואיין עשה את המוטל עליו, אין ספק. אבל מה עם המרואיין? הייתם מצפים מטריגר שבמקום להניח למרואיין לחרטט ככה את המאזינים, לפחות יגחך על הקשקוש הזה. אולי שיזכיר לו שכלב נחשב באסלאם לחיה מאוסה וטמאה שבכלל אסור לגדל בבית? או שיעיר משהו על שלטי האין כניסה ליהודים ולכלבים שמתנוססים ברחבי העולם הערבי? אולי שישמיע לו גרסה עדכנית של הלהיט הפלסטיני בין 100 השנים, פלסטין ארצנו והיהודים כלבנו? אני לפחות הייתי שואל אותו אם גם להוריו או לילדיו הוא קורא בני כלבים. אז ציפיתם, זה לא קרה. תגידו לי, עזב, אולי טריגר לא ידע, אולי הוא העדיף להיות מנומס. יכול להיות, אבל טריגר אחד שבהחלט יודע, וגם נכון שהוא מנומס ונעים, אבל תארו לכם למשל את שהרב דוב ליאור היה אומר על השגריר אובמה, השגריר של אובמה שהוא בן כלב. ועכשיו טריגר מראיין למשל את ברוך מרזל, שמסביר ברדיו בחלקת לשון שכלב זו בכלל חיית מחמד מבחינת הרב. גם היה מחליק לו? שאלה טובה, אה? הוא מזכיר לי מגיש אחר בגלץ, רזי ברקאי, והאולן ריבחי הפמיליארי הזה שלו, בכל פעם שהוא מעלה את המחבל ריבחי רנטיסי, דובר ארגון הטרור המתואב חמאס. לא כל אחד, ולא בכל מצב, צריך לראיין בכזה נימוס מופלג. ואם כבר נימוס, לפחות שיהיה לכל הכיוונים.